אז אנחנו רוצות בעצם לתמוך בעובר בזה. אוקיי? והתזונה שלנו נגזרת מזה. אז המינרלים החיוניים שאנחנו צריכים לצרוך זה ברזל. חשוב מאוד לשמור על צריכת ברזל. דיברנו על זה גם בהרצאות וגם בגלל שיש עלייה מתמדת בנפח הדם, אז הריכוז של הברזל בדם יורד. כדי להסביר את זה, אני הרבה פעמים אומרת, מה קורה? עשיתם תרכיז פטל כזה על כוס כזאת של מים, האם הוא מתוק כמו תרכיז פטל כזה על כוס גדולה יותר? אז תגידו לי לא, למה? כי יש יותר מים, וזה בדיוק מה שקורה בהיריון. הנפח של הדם עולה, יש יותר נוזלים בדם, הריכוז של המינרלים יורד. לכן אנחנו כל הזמן צריכות להקפיד על ריכוז טוב של ברזל. אז מזונות שמכילים ברזל זה להעלות טבעונים, בשר, ביצה, בעיקר החלמון, אבל אנחנו לא אוכלים חלמון נוזלי, אם אנחנו נאכל ביצה, זאת תהיה ביצה קשה למשל. מולסה, שדיברנו על זה גם בהרצאות אחרות ואני אחזור, מולסה זה בעצם תוצר הלוואי של תהליך של הכנה של סוכר. זה סירופ מתוק כזה, הוא פשוט מאוד מאוד עשיר בברזל. להעדיף אותו על סילן למשל, אם אתן רוצות להמתיק משהו על סוכר. לא לאכול אותו בכמויות, כי בכל זאת זה סוכרי, אבל הוא מאוד מאוד מלא בברזל, יש לו אפילו טעם טיפה מתכתי כזה של הברזל. וגם לא כדאי לקנות מולסה שהיא לא אורגנית. תראו שהמולסה היא אורגנית, ושאין בה גופרית סינתטית. ללא גופרית, בקיצור. כי גופרית היא משמרת, אבל כשהיא סינתטית היא מאוד מאוד לא בריאה. כשהיא לא סינתטית היא יכולה ממש למנוע סרטן, כמו מה שיש בבצל ושום, אבל כשהיא סינתטית היא ממש יכולה לגרום לסרטן. אז לכן להיזהר מזה. גם בפירות יבשים יש לנו גופרית סינתטית, לקנות רק פירות יבשים אורגניים. ובאמת, אם כבר אמרתי פירות יבשים, אז בשזיפים ובמשמשים, בכל הפירות היבשים שהם שחורים או אדומים, או כתומים, יהיה בהם כמות יפה של ברזל, שוב, לקנות אותם אורגניים כדי להימנע מהגופרית. מה עוד יש לנו? בשביל הטבעוניים, טבעוניות, יש לנו אצות, לא רק בשביל הטבעוניות, האמת, אני לא ממליצה שכל הצריכה של המינרלים שלכם תגיע רק מבשר, בכל מקרה צריך לשלב תזונה מן הצומח. אז אצות, קטניות, זרעים, עלים ירוקים, שעלים ירוקים כבר גם דיברנו בהרצאות קודמות, מאוד מאוד חשוב, ותכף נראה למה זה עוד חשוב, שלא דיברנו בהרצאות קודמות. ודגנים מלאים, בקליפה, בסובין, יש המון מינרלים חיוניים לנו. לאכול בבקשה לא אורז לבן, אורז מלא, חיטה מלאה. כן, זה קריטי, כן, זה קריטי, ממש, ממש, ממש. שמרי בירה שמלאים בוויטמיני B, שזה מעולה לנו גם כן, וסלק שהוא גם ברפואה סינית נחשב כבונה דם, וגם למי שיש עצירויות, סלק זה נהדר. וכן, הסלק של הוואקום הוא מעולה. אז זה היה ברזל. בחוברת ליווי הריון, אני אגיד את זה עוד פעם אחר כך, בחוברת ליווי הריון, בגדול, יש לכם רשימה מסודרת ויש לכם מתכונים שאפשר להגביר איתם את הברזל, תעקבו ותיישמו ותראו שזה יזין אתכם כמו שצריך.